חדש, כל העיר היא מגרש. אקסטרים פוטבול. בחניון, על גגות, בימים, בלילות. אקסטרים פוטבול. יש בנות, יש בנים, הקבוצה זה חיים. אקסטרים פוטבול. מוכנים לאתגרים חדשים. אקסטרים פוטבול. נראה שהם לא ממש סיימו להתאמן, והם כבר עובדים על זה כמה ימים. כן, אני בטוחה שקורה ביניהם משהו. את מוכנה, זרה? תעשי את זה, בדיוק כמו באימונים. וואו. את בסדר, זרה? כן, אל תדאג, הייתי במצב גרוע יותר. טוב, אנחנו כמעט מוכנים. עוד טיפה אימונים והתרגיל המיוחד שלנו יעבוד. אוקיי. מעולה, בואי נעשה את זה. כן, עשינו את זה. גדול, זה באמת קורה. הם מתחילים להיראות ממש טוב. את ממש צודקת, אבל למה הוא מתאמן עם אחת מהדל טורוס? הרי אנחנו אמורים לשחק נגדם מחר, לא? אינס, את לא מבינה? השניים האלה מאוהבים. הנה, תגיד, אתה כבר התחלת את השני? תשאי לי גם אותו? כן, בטח. ברגע שאני אסיים הוא שלך. תודה, סמי. וואו, אני אוהבת סיפורי אהבה טובים. טוב, אני חושבת שכדאי שילך, סמי. ביי! מה הקטע שלהם? הדלתורו לא נראים חברותיים היום. כן, טוב. בואו נלך למצוא את האחרים. אז נראה שאתה וזרה מסתדרים ממש טוב ביחד. אולי תתגברי על זה? שנינו קוראים את אותם דברים. ושנינו גם לומדים יחד. היי! קוראים את אותם דברים, תני לי את זה. בוא נראה, ומה זה, תני לי. תירגע, אין שום דבר רע בלהיות מאוהב. אני ממש לא מאוהב. תני לי את זה. זה נותן לי רעיון למשחק שלנו נגד דלתורו. בסדר כולם, תקשיבו. המשחק בין דלתורו לבין הקבוצה יתקיים בקניון במפלס התחתון. לונה מהקבוצה תציב את האתגר. ילדה אחת מכל קבוצה תשחק את המשחק בקבוצת היריב. אני אחליף את זרה והיא תחליף אותי. את צוחקת עליי? זה הרעיון שלך? לזה את קוראת אתגר? זה יהיה כיף. מישהו מאוהב ישחק באותה קבוצה עם מישהו אוהב. בטח יהיו מהלכים מעניינים. מאוהב? מי מאוהב? הוא כבר כמה זמן. אוקיי. היי, סמי, הסתרת את זה מאיתנו, מה? אני פשוט לא יודעת איך זה יעזור לנו לנצח במשחק. כן, רק תחשבי, הם מתחבקים כל הזמן, המגניבים נשיקות בפינות של מגרש המשחקים. לא, זה ממש לא ככה. זרה וסמי מתאמנים על טכניקה שהם למדו באיזה ספר. וזה ממש מדליק. זה בטח יעזור לקבוצה לנצח, נכון, סמי? כן, זה יכול... זרה ולונה, אתן מוכנות לאתגר? אתן מסוגלות לתת את כולכן לקבוצה שאתן משחקות בה עכשיו? כמובן. זו הסיבה שבגללה זה נקרא כדורגל באקסטרים, נכון? בסדר, האתגר יתקבל. האחים שלך לא מתלהבים. לא, כנראה לא ממש. זרה, אין מצב. תחזרי לכאן תכף ומיד. אבל פול אישר את החילופים, ואם תסרב לקבל את האתגר, זה כמו להיכנע. הקבוצה תקבל את הנקודה אוטומטית. נכון, פול? מצטערת, חבר'ה, אבל חייבים לכבד את החוקים. יש לכם קבוצה חדשה משלכם, ולי יש את שלי. בסדר, אימון ממש מהיר לכולם בקניון. הקבוצה תתאמן במפלס התחתון, והדלתורו במפלס הראשי. תעזבו אותי, חבר'ה, אנחנו צריכים להתאמן, אוקיי? אני לא כל כך בטוחה בקשר לרעיון של לונה. יש לי הרגשה שתהיה לסמי בעיה עם זה. אז מה הסיפור הזה? אתה מאוהב באחותי? עזוב אותי בשקט. תקשיב, עזוב את האחות הקטנה שלנו בשקט, הבנת? אם אתה יודע מה טוב בשבילך. אני לא מאמין לכם, חבר'ה. מה הבעיה שלכם בכלל? כדאי שתתרחק ממנה. אנחנו מסתכלים עליך. כן. תנו לי לעבור. אולי אתה חושב שאתה עולה? אתה לא יכול לברוח. לא שמעת מה אמרנו? אל תתקרב לאחותינו, אחרת... אתה רואה? אתה לא יכול לברוח מאיתנו. בסדר, זה מספיק. אני אומר לכם שאני לא מאוהב בה. כן, אבל אתה מתעניין.
באמת, איך אני יכול? יש לה גבה אחת כמו לכם. יש לה אותו שיער מוזר. אותן עיניים גדולות ועגולות, היא מכוערת בדיוק כמוכם. זאת אומרת, מה? זרה! זרה! חכי! אוי, לא. אתה גרמת לאחות הקטנה שלנו איך לבכות? אתה מעז להציל לאף אותה? אחד אין זכות להתנהג לאחות שלנו ככה! תפסו אותה, היי, תחזור לכאן! תעזבו, עוד נתפוס אותו. זרה! איפה את? זרה, איפה את? איפה את? קדימה, זרה! קדימה, זרה, בבקשה, אני ממש מצטער! היי, זרה! זרה! איפה לכל הרוחות הדלתורו האלה? טוב, חבר'ה, מתחילים. אי אפשר לחכות לסמי כל היום. זרה! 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 אתה בסדר, סמי? כן, כן. זרה, אני חיפשתי אותך. כפי שאתה רואה, אני כאן. טוב, עכשיו כשכולנו כאן, אפשר סוף סוף להתחיל? כן! בואו נתחיל! בואו נחמם את העניינים! אני כבר ממש רוצה לראות את המהלך החדש של סמי וזרה. כן, אבל אני חושבת שנצטרך לחכות קצת. אז, סוף סוף החלטתם להופיע. כנראה הדלתורו לא מתייחסים ללוח זמנים. חיכיתי לכם כאן שעה. מתחילים. אתם נוטשים אותי או מה? לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים להתאמן במפלס התחתון! חייבים לפקוח עין על סמי! אני לא מאמינה. טוב, גרג. לאט מדי. זרה, את חייבת להיכנס לעניינים. אם את לא רוצה לשחק בקבוצה שלנו, היית צריכה להגיד את זה קודם. אם הייתי יודעת, לא הייתי מסכימה. כן, אבל מאוחר מדי. בואו נתחיל. אינס! בואי ננסה לגעת בכדור לפחות. זרה, אני מצטער על מה שקרה קודם. לא ידעתי מה אני אומר. כן? טוב, זה לא היה נשמע ככה. האחים שלכם שהפריעו לי, זה הכל. זה הכל! זה הכל! אתה צוחק? טוב, כן, זה הכל. אני לא יודע, אז... את מתכוונת למסור את הכדור? הנה, קח אותו! איי! תפסיקו עם זה שניכם. כל הכבוד! יסמן, הנה! מה החבר'ה האלה עושים כאן? נראה שמשהו מטריד את זרה. חבר'ה, אתם מתכוונים להתאמן או סתם לעמוד כאן ולדבר? מה הוא עשה הפעם? זה בטח אשמת סמי. אני אלך לראות. זה מספיק! זרה היא ילדה גדולה, תעזוב אותה בשקט. ואנחנו נמשיך להתאמן, בסדר? אנחנו לא יכולים פשוט להשאיר את האחות הקטנה שלנו עם סמי הזה, בייחוד אחרי כל מה שהוא אמר עליה. אם יש לה בעיות עם סמי, היא צריכה להתמודד איתן, ולכם לא כדאי להתערב. עכשיו תזיזו את עצמכם למפלס הראשי ובואו נתאמן! אחרת תשחקו בלעדיי ומחר תפסידו במשחק! לא היה לזה שום קשר אנחנו רק לזרה. רצינו להתאמן במקום שנשחק מחר. אחרת לא היינו מכירים את המגרש והיינו מפסידים. אוקיי. קל מדי. אתה חושב שלא ראיתי אותך מגיע? יש לי עיניים גדולות כאלה! מה לונה אמרה שם בקשר לסמי ולזרה? שהם היו ממש קרובים ושיש להם מהלך חדש כזה והוא ממש מגניב. טוב, אני חושבת שהאתגר הזה היה רעיון ממש אדיר. יש לנו בעיה גדולה מאוד. זה ברור. יש לנו כאן בעיה גדולה, חבר'ה. אתה אפילו לא יודע איך מחזיקים כדור! כן, את בטוחה? אתה מעורר רחמים! באמת, גם את. מה קורה בין השניים האלה? סמי, זרה, תפסיקו! מה לכל ה... נפלא, תראו מה קרה. הוא שבר את ציוד הצילום שלי, חייב או שלא להיפסק. אפשרי. תגידו לי, מה הבעיות שלכם? שאל את סמי. אתה רוצה לדעת אם היא דל טורו. היא רגישה מדי, זה הכל. והאתגר הזה היה רעיון טיפשי מאוד. כדאי שתשתוק! היי, תירגעו. תקשיבו, יש לנו משחק, אז תתאפסו, בסדר? קדימה, תלחצו ידיים. זהו זה. היי, ילדים, אתם חייבים להירגע. אל תדאג, פול, הכל בסדר עכשיו. טוב, שמח לשמוע את זה. בקשר למצלמה שלך, אל תדאג. היא לא שבורה, היא בסדר. אז הכל בסדר עכשיו. סמי, אתה מכאיב לה. טוב, זהו, מספיק עכשיו. תפסיק כבר. מה? לא עשיתי כלום. הנה! איי! את עוד תשלמי. סמי, מה אתה מנסה זה לעשות? לא הוגן. היא בועטת בי ובסוף מאשימים אותי. זה קצת אכזרי, אתה לא חושב? רגע, זרה, מה קרה לך? זה עוד פעם סמי? אל תתערב ועזוב אותי בשקט! אני מניח שזה ריב האוהבים הראשון שלהם. מה? השניים האלה הם זוג? זהו זה, אני הולך מכאן. סמי, לאן אתה הולך? לנשום אוויר. טוב, עכשיו זה רשמי. מחר נהיה במצב גרוע. בקשר למחר, רק רגע, אם אתם תשחקו בכלל, אולי עדיף שתשחקו במגרש החנייה. יש איזו בעיה?
נראה ככה. בדיוק איבדנו את הקפטן שלנו, וזרה נטשה אותנו. הזוג המאוהב הזה לא הפסיק לריב, וסמי פשוט הלך באמצע. מה קרה? אני לא יודע, אבל זה לא טוב. לא הייתי צריכה לחשוב על האתגר הזה בכלל. זאת לא אשמתך. לא יכולת לדעת שזה יסתיים בצורה כזאת. נכון, אנחנו לא מאשימים אותך כרגע. אבל תדברי איתנו מחר, אחרי שנצטרך לפרוש מהמשחק. באמת? כל הכבוד, ג'וי, העלבת אותה. לונה, חכי לי! טוב, אני הולך הביתה. אנסה לדבר עם סמי. זה משהו שאמרתי? ופורץ! נסה לגבור על זה. אין בעיה, תראה את זה. מה דעתך, חושב שאתה יכול יותר טוב? יש לי סיכוי. מחר יש לנו משחק. ואני לא יודע בדיוק מה קורה בינך לבין זרה. טוב, כן, זה כלום. רק אמרתי שהיו לה עיניים גדולות ועגולות וגבה אחת, ושהשיער שלה נראה ממש מוזר. וואו, באמת אמרת את זה? טוב, אתה יודע איך לדבר עם בחורה. אני ממש פישלתי. למה אמרת לה את זה? כדי שאף אחד לא יחשוב שאני מחבב אותה. אבל אתה מחבב אותה או לא? זה הרבה יותר מענה להיות מאוהב, לא? מה איתך? היית מאוהב פעם? ברור שכן. אין ממה להתבייש בכלל, ולמי אכפת מה אחרים חושבים? טוב, בכל מקרה מאוחר מדי. אחרי מה שאמרתי לה, זרה בטח שונאת אותי עכשיו. כן, טוב, אם היא מרגישה אותו דבר כלפיך, היא תסלח לך. פשוט תצטרך להיות כנה איתה. כן, אתה חושב? אתה יכול ללכת אליה ולנסות להסביר הכל. אין מצב שהיא תקשיב לי. טוב, תצטרך לשכנע אותה. ואם היא תתנהג ככה, זה מפני שהיא נעלבה. אולי גם היא באמת מחבבת אותך. יכול להיות שכדאי לך ללכת אליה ולהגיד לה איך אתה מרגיש. גדול. קדימה, לך אליה. העצות שלך ממש טובות. אבל אתה באמת צריך לשפר את מה שלומכם, חבר'ה? או כן, אתה תלמד אותי את זה. הנה היא. היי זרה. את יודעת, אני חושבת שהאתגר הזה, אולי הוא היה הרעיון הכי גרוע שהיה לי. אני מאוד מצטערת. לא הייתי יכולה לדעת. גם האחים שלי לא עזרו. הם ממש מציקים לפעמים. הם לא נותנים לך הרבה חופש, אני חושבת שהם רק רוצים את הכי טוב בשבילי. והם החליטו שסמי ממש לא טוב. הם יכולים להיות שמחים עכשיו. הם קיבלו מה שרצו, אני לא סובלת אותו. חבל מאוד, חשבתי ששניכם ממש מתאימים יחד. הוא נהדר כשזה רק שנינו. אבל ברגע שיש עוד אנשים, זה לא אותו דבר. זה כאילו שהוא אפילו לא מכיר אותי. טוב, תרשי לי להגיד לך, ככה זה אצל בחורים. הם מתנהגים מוזר כשהם צריכים להראות את הרגשות שלהם לפני כולם. אולי. אבל הדברים שהוא אמר בקשר אליי ממש פגעו בי. אנחנו יודעים שהדלתורו משחקים כמו משפחה קרובה. בלי אחותם הם יאבדו את הריכוז. נכון, זרה? זה בטוח. אז אנחנו צריכים לנצל את זה. מגרש החנייה הוא מקום מיוחד. אל תפחדו לקפוץ מעל כל המכשולים האלה. תשתמשו בכל העמודים האלה כדי להתקרב לשער של האנקלומה. אתם יכולים גם להשתמש במעליות הרכבים כדי להסוות את ההתקפה. בעיקרון, תשתמשו בכל מה שתוכלו כדי להפריע למשחק שלהם. אוקיי. ותשחקו כמו קבוצה. זה עניין גדול, אז שימו בצד את כל הרגשות האישיים שלכם בזמן המשחק. ברור לכם? כן. היום המשחק יתקיים במגרש החנייה. השער של הקבוצה ממוקם מול דלתות המעלית בין הדרגנועים. השער של דלתורו בצד השני בכניסה הימנית לרמפה הגדולה. זה משחק כדורגל באקסטרים, אבל יש חוקים וצריך לכבד אותם. אז בבקשה, לא לריב במגרש. ואני לא רוצה לראות את מה שראיתי במהלך האימונים. בסדר? טוב, התחלנו! זרה, אני מוסר לך! לא, זרה, מה את עושה? מפני שגרמת לאחותי הקטנה לבכות. זהירו ג'וי, הוא בדרך אליך! אחת אפס לדלתורו! שימי לב, אינס! זרה, תמסרי אותו! מצטער אחותי, לא תעברי. תמסרי כבר! לא! 2-0! ברצינות, זה לא היה רעיון טוב לשים את השניים האלה באותה קבוצה. זה לא קשור לכדורגל.
זה קשור ללב בכלל. טוב, אז זה משחק אחר לגמרי, נכון? בעיקר כשאחים גדולים לא מפסיקים להתערב. אל תוותרו, חבר'ה, אנחנו עדיין יכולים לנצח. אינס, קדימה! סמי, הנה! תמסור אותו לזרה! לא צריך. קבלי! לא הפעם הזאת, אחי! לא, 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 לא! התוצאה היא 3-0 לדל טורו. מה הקטע של הדל טורו? אף פעם לא ראיתי אותם ככה. הם רוצים להשתמש בסמי בתור כדור. הם משחקים את האחים הגדולים שמגנים על זרה. מה? אבל זה לא העסק שלהם! גם ככה זה מספיק כל מה שקורה בין סמי לזרה. זהירות דל טורו, בלי מגע לא הכרחי. תקשיבי, אני מצטער. על מה? רק רציתי להגיד לך כן? טוב, את יודעת מה? לגמרי. אתה בטח מתכוון לזה שאמרת שאני נראית כמו אחים שלי, שיש לי עיניים גדולות ועגולות. רגע, לא. שיש לי שיער ממש מוזר ושיש לי גבה אחת. זה לא נכון. אני חושב שאת ממש חמודה. באמת? לא, אתה סתם אומר את זה. אני כן. אני רק אמרתי לאחים שלך את הדברים האלה, כי לא יכולתי לומר את מה שאני חושב עלייך. כאילו שאת מגניבה, את יודעת. באמת, אתה חושב? ברור שכן. סמי, אתה משחק? ברור. סמי! זה בסדר, אני בסדר גמור. שער נוסף לדל טורו. אתה בטוח שאתה בסדר? 4-0 לאחים שלך. כן, אני מרגיש מעולה. עד שהשופט ישרוק במשרוקית לסיום המשחק, הכל אפשרי. נסו להחזיק מעמד עד המחצית. אני הולך עליו. לא, זה תורי. כן, גדול! מחצית! זה היה קרוב. הצלה יפה, ג'וי. אי אפשר להבקיע בכל ביתה. לא, ברונו, מה אתה עושה? למה אתה מתכוון? רק רציתי להבקיע שער. סמי פשוט הפריע לכדור שלי להיכנס לשער. כן, הוא לא התכוון לעשות את זה. זאת המחצית. לא שמעתם את השופט שורק במשרוקית? לא שמעתי שום שריקה. לפעמים אתה באמת טיפש. ראינו אותך בוכה קודם. וזה היה רק כן, בגללו. אז היינו צריכים לנקום בו. זה עסק שלי, אני יכולה לדאוג לעצמי, ולא ביקשתי שתעזרו לי. לא נעמוד בצד וניתן למישהו לפגוע בה? אנחנו כאן כדי להגן עלייך. לאף אחד אין זכות להתנהג אלייך ככה. כן? אז תשמחי. חבר'ה, אולי מה שעליכם לעשות זה לתת לה קצת כבוד. סמי, אתה בסדר? אל תדאגי, הוא רק קצת מטושטש. את כל כך יפה. אתה בטח חטפת פגיעה ממש חזקה בראש שלך. לא, אני ממש רציני. את רוצה להיות איתי? זאת אומרת, את רוצה לסיים את המשחק הזה איתי? ברונו, תיזהר, זאת הפעם השנייה שאני נותן לך אזהרה. בפעם הבאה אתה תורחק מהמשחק. לא תהיה עוד פעם. ברונו הוא אחד השחקנים הספורטיביים שאני מכיר, נכון? כן, זה נכון. בסדר, אני אשכח מזה הפעם. אבל אני מסתכל עליך. הבנתי. טוב, אנחנו בפיגור של 4 שערים. אפשר לעשות את זה, חבר'ה. לסמי ולי יש מהלך ממש מטורף, נכון, סמי? מוכנים למחצית השנייה, חבר'ה? תן לי כמה דקות, אני צריכה לטפל באיזה משהו קטן. תנו לי להתמודד לבד, טוב. אף פעם לא ביקשתי את עזרתכם, ונמאס לי שאתם מסתובבים איתי כל הזמן. זה משחק, ואני לא משחקת בקבוצה שלכם. אז לכו תשחקו את המשחק שלכם, ותנו לי לשחק את שלי. והיא משחקת את המשחק שלה איתי. זאת אומרת, איתי ועם הקבוצה שלי. הבנתם? ברור? וואו, זה ממש רומנטי. טוב, הבנו את המסר. אבל שמנו עליך עין. הם לא יכולים להימנע מכך. 4 אחים גדולים זה סיוט. את מדהימה אותי. מוכנים למחצית השנייה. התחלנו לשחק. מוכנה, זרה? ברור. בסדר, בואי נעשה את זה. זהירות, שימי לב. גול ראשון לקבוצה. התוצאה היא 4-1. תמשיכו לעבוד, חבר'ה, אנחנו עדיין יכולים להשוות. קדימה, תמסור אותו. תמסור אותו. הפתעה! לא, מה אתה עושה? אינס! באמת. 4-2.
נו טוב, נראה שהם מסתדרים. קדימה, בואו נמחץ אותם. תמסור! הנה! זה קל! כן! כן, ג'וי, כן! קדימה חבר'ה, תתחילו לזוז! בואו תפוס אותי, איש גדול! אני לא מאמין לזה. 4-3! בסדר, זהו זה. היינו מספיק נחמדים. בואו נתחיל לשחק כמו שצריך. יסמן, קח את זה! 2 דקות! סלח לי, אחי. אני מוכנה, סמי. לך על זה. הם יעשו את זה עוד פעם. קדימה, קדימה! עבור אלה שפספסו את זה בפעם הקודמת, הנה זה שוב! יש! כל הכבוד! ותיקו! 4-4! המשחק נגמר! יש! אני לא מאמין. כן! אנחנו באמת טובים! 4 שערים ללא מענה! נכון, הצלחנו אפשר מאוד! אני לא מאמין בואו, שהצלחנו! חבר'ה, אתם לא ניצחתם, זה היה בחלומות תיקו. שלכם תנצחו אותנו. אולי לא, אבל חזרנו למשחק. אתה צודק בהחלט. דרך אגב, הנה. החלק השני? אתה כל כך חמוד. היי, על מה אתם מסתכלים עכשיו?